משפחה. אתם זוכרים שבזמן השואה הביאו מאוד הרבה ילדים בתוך מנזרים בשביל לשמור עליהם. שמרו עליהם תקופה מאוד ארוכה. ואחרי השואה הלכו משלחת גדולה מאוד של חוקרים, רופאים, לחפש את הבחורים, את הנערים הנהדרים. נכנסו לאחד המנזרים, והכומר אמר להם, בבקשה, הרי שלכם לפניכם. ניסו לבדוק, לחפש, לראות מי הוא באמת יהודי, ולא מצאו ולא הצליחו לגלות שום דבר. חזרו בחזרה לארץ, הגיעו לרב כהנמן מפונוביץ', זכרו לברכה. התייעצו איתו, מה עושים? אמר להם, קחו אותי אתכם. שהוא הגיע בחזרה עם המשלחת לגרמניה, במקום של המנזר, איך שהכומר ראה אותו, אמר לו, תראה, איתך אין לי שום מסע. אתה לכאן נכנס, אמר לו, הרב, אני מבקש ממך, לא הרבה זמן, אני רוצה ממך דקה או שניים לראות את כל הילדים, אם באמת אני יכול למצוא מהם כמה יהודים. כמה יהודים? בסך הכל, הכומר אמר, שתי דקות, בבקשה, ככה גיחך אליו. אמר, תראה, בשעה 12:30 בדיוק, כל הילדים מגיעים לאולם, וכולם שם בארוחת צהריים. שתי דקות בלבד. הגיע הרב, מסתכל על הילדים, באמת לא ראה שם לבדוק מי יהודי, מי הוא גוי. הרב היה מול כל המשלחת כולה. טוב, סגר את העיניים. וצעק, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ברגע אחד, כל הילדים היהודים, בנות היהודיות, רצו אליו וצעקו לו, תעתה, אבא, אימאלה, מה זה, איפה זה נבע? כשהאימא והאבא, לפני שהלכו לצערנו הרב, למשרפות, אמרו לילד הקטן, בני היקר, תשים את הידיים על העיניים ותגיד אחריי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אל תשכח שאתה יהודי. תבדקו, זה עובד חזק מאוד. גם לפני שינה, זו סגולה גדולה מאוד לשינה טובה של ילד. להגיד לילד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, זה ישמור עליו בחלק הפנימי שלו, בתור יהודי. תנסו ותצליחו. תודה רבה לכולם.